שלום, אני מתן. אני רוצה להמליץ בחום על חברת קבוצת פתרון, על השירות המעולה שהם מספקים בתחום החזרי המס. אני עובד ברשות שדות התעופה, והחברה פנתה אליי בתחילת המלחמה. הייתי בעזה ולא ממש היה לי ראש לזה, אבל הסכמתי לתת להם את הפרטים, שיבדקו אם אני זכאי להחזרי מס. באמת הייתי סקפטי לגבי זה, לא ידעתי מי הם, מה הם, אבל רק עניין של תעודת זהות למסור, אז לא היה אכפת לי. ואז הצוות באמת חזר אליי בהקדם ואמר שאני זכאי, הם יעשו את כל התהליך ויחזרו אליי עם תשובה. ובאמת זה היה מהר מאוד, הם היו מאוד מקצועיים, היחס היה אישי לאורך כל התהליך, ובאמת בזכותם קיבלתי כמה אלפים ישירות לחשבון, בלי שום בירוקרטיה ולא טרחה מצידי, ולכן אני באמת ממליץ עליהם, ולכל מי שזקוק לשירות אמין ומקצועי בתחום החזרי המס, אז הם הכתובת. תודה.